תפוס אותו, הנרגילה נופלת, הנרגילה נופלת. הנרגילה נופלת. פה, אתה צריך פה, בחלק הלאה. תצלם אותה, אופה, אופה. פה, פה. בובום. אה, אתה תחת? אופה. פה. יאללה, פה. נו, טוב, עזוב לי. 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 כשבא מגלים, זה עוצר פתאום כאילו מזריקה אחרון, אבל אין פה כלי פה עצמורה, אתה מבין? לא, זה רועד, אתה לא רועד. מה רועד? לא, סתכל, זה זז. אתה לא רועד, זה זז? אתה מזריק, אתה לא רועד. כן, זה זז. נו כן. איך זה זז?